דודי בן או מירי, זה כל מיני אנשים, זה לא איש אחד, זה מלא אנשים. זה חיבור של הרבה אנשים. זה חיבור של איש סבלני, של איש לא פרייר, של איש עם אהבה, כל מיני אנשים שמחוברים לאיש אחד. שזה שווה את מירי. מי זאת מירי בשבילי? מה את אומרת שאת כל הזמן? סנדקי. כשאני הייתי קטן, איך שהיא הייתה נכנסת לאוטו, הייתי צורח. אמא שלי אמרה לי שאם אני אוהב אותה, אני אקבל עונש. הייתי אומר, אין בעיה, אני הולך לעונש. הייתי כבר אומר, טוב, תשלחי אותי לעונש. מה עוד יש להגיד? כמו שאמרתי, מירי, זה מלא אנשים, זה לא איש אחד. ויש לה לב זהב, סבלנית, חברותית, מיוחדת, ויחידה... מתי קוראים לך? מתי אני מתחילה לספור? לא שומעים את המיקרופון. אז אני רוצה לאחל לך את כל זה ליום הולדת 50, מספר עגול, לא סתם. כל הכבוד לאיתוש פיצ'ה של הברכה המרגשת. אני מבקש. מחכים הרבה זמן בתור.